המופע של לולו הייתה תוכנית מצוירת ששודרה בערוץ הילדים, שעסקה בילדה שובבה שהניצוץ שבעיניה כבש כל בת ובן. כל ילדי שנות האלפיים מכירים בעל פה את הגרסה העברית לשיר הפתיחה המפורסם שלה, או ליתר דיוק, כמעט מכירים. כי בשיר יש שורה אחת מסתורית שאף אחד לא יודע מה היא. הניצוץ שבעיניה כובש כל בת ובן, כי עובדת בכל יום על אף ועד עולם. על אף ועד עונה, חלף ועד עולם, מה זה יכול להיות? איך זה שבמשך שנים אף אחד לא השלים את חתיכת הפאזל החסרה הזו בזיכרון הילדות שלנו? יצאנו לחקור את הנושא. על אף אחד לעבודה? מה? אוקיי, עכשיו שמעתי על האף. על האף האדמה. חיפוש של מילות השיר בעברית ברחבי הרשת לא מעלה שום תמלול רשמי שלהן, אלא רק גרסה אחת שמסתובבת בפורומים, לפי הניתן שהשורה אומרת היא עוברת בכל יום על אף האלונה, שזה לא מתיישב. אפילו אם הייתה בסדרה אלונה, איזה מכשול היא מהווה עבור לולו שצריכה לעבור על אף שהאלונה נמצאת שם? משהו שם לא נראה לי הגיוני. שלחתי את הממצאים אל דוד שלי, שימון. מה זה החרא הזה? זה לא עזר בכלום. ניסינו להשוות במה שנאמר בשורה המקורית באנגלית ובין התרגום העברי. Shining girls are dancing, there's a sparkle in your eye. כל הזכור לבנות זוהרות ומרקדות הושמט, ובמקומו הוכנסה שורה חדשה, השורה החסרה. פניתי לניב שטנדל, מומחה לצלילים וסאונד, שיעזור לי באמצעות הטכנולוגיה הגבוהה שברשותו לנתח את המסר שמסתתר בשיר. שמע, אין לי מושג מה זה. תנסה לבודד את השירה מהערוץ של המוזיקה, ואז ישמע מה אומרים. אי אפשר לעשות את זה. תגביר את הבאסים, תבודד את הבאסים ותעביר אותם לסוף, תליץ את זה ברוורס, שים איפו בהתחלה, תעביר את זה לסוף, תגביר את הבאסים, תמחק את הבאסים, תליץ את זה הפוך, תליץ את הרוורס הפוך, אוקיי, בוא נשמע את זה. לא, זה לא הצעה שום דבר הגיוני. הבנו שצריך לעקור את הבעיה מהשורש ולמצוא את האנשים שתרגמו את השיר. לפי אתר אישים, כתוב שבמאי הדיבור של הסדרה היו גיטית שובל ורון דרויאן, ובמבט נוסף על הקרדיטים, גילינו שהם אותם אנשים ששרו את השיר עצמו. בתחקיר שעשינו על השניים נפרס לעינינו סיפור מדהים. גיטית שובל ורון דרויאן היו מוזיקאים גדולים בשנות ה-80. הם הקימו ביחד את אולפני הדיבוב טומי טוט, ואחראים על הרבה שירי פתיחה נוספים גדולים שגדלנו עליהם, כמו טומי ואוסקר, טומי ואוסקר, הם חברים טובים. בובה בנאי, והדרדסים. אך אני שונא דרדסים. אלו אנשים יחידים בעולם כולו שיודעים מהי השורה העבודה משיר הפתיחה של המופע של לולו. היינו חייבים למצוא אותם. מצאתי את חשבונות הפייסבוק שלהם וגיליתי להפתעתי שהם גרים כיום בבוסטון. והסיבה ברורה, הם החליטו לברוח מהארץ כדי שאף אחד לא יוכל להגיע לסוד האפל ששמור אצלם. רון דרויאן וגיטית שובל, צריך שתמצאו לי איפה הם נמצאים. לאחר אינספור ניסיונות ליצור איתם קשר, קיבלנו סוף סוף תשובה מרון דרויאן בעצמו. היי איתי, השורה היא, היא עובדת בכל יום על הפתעה גדולה. היא עובדת בכל יום על הפתעה גדולה. אז זוהי האמת לאמיתה. לולו לא עוברת על פני שום דבר, היא עובדת על הפתעה גדולה. ביטוי הפתעה גדולה חוזר לעצמו במשך השיר. הפתעה גדולה. ולכן שללנו את הכיוון הזה מלכתחילה. אבל כנראה שבחיים תמיד יש הפתעות. ומשהו בטוח, מריצי הסדרה סוף סוף יוכלו לישון בשקט בלילה, בידיעה שהתעלומה הגדולה סוף סוף נפטרה. תגיד, למה הם אומרים בשיר ילדה עם נמשים אם אין לה נמשים בכלל?